שלום, קניתי בראול סטארס הירוז. אז כתוב שזה חדש, אני לא יודעת אם זה חדש, אין לי מושג. אני לא מכירה את הדמויות, אז מה שיצא לי תכתבו לי אתם, מי שרוצה להסתכל ולקרוא פה. אני לא יודעת אם זה המקורי, לא נראה לי שזה המקורי, אבל זה מה שמוכרים בכל החנויות. נגיד הבובה הזאת של פורטנייט שיש לי, זאת בובה מקורית. אתם רואים שכתוב כאן אפי גיימס, אבל פה אני לא חושבת שזה אמיתי, אבל זה עלה 10 שקלים וקניתי את זה בחנות צעצועים. בוא נפתח. טוב, בוא נראה מה יצא. זה לא נראה אמיתי, לפי הצביעה גם אפשר לשים לב, אתם רואים? ויש לנו כאן תיבה. טוב, אז זו הדמות, תכתבו לי מי זה, אין מושג. זה הוא. ויש לנו כאן קלפים. אז יש לנו את הקלף הזה. קלף יפה. יש לנו את זה. יש כאן את השמות שלהם גם. כתוב סופר אר. אוקיי. זה קלף ראשון. אותה. טוב. אז זה הכל. תכתבו לי בתגובות מה דעתכם. קניתי גם חבילה כזאת. אז אני אשים לכם קישור לסרטון הבא. תרשמו לערוץ, תעשו לייק ונתראה בסרטונים הבאים. ביי!